בהמשך הפינה התיירותית, מגיש אנדרי ציטרון. תייר ברומניה. הפארק הלאומי קניון ההרז'יו, שממוקם בדרום מערב רומניה, מתפלט בין הפארקים הלאומיים ברומניה בזכות התערבותו המינימלית של האדם בטבע. פראותם של המקומות מרשימים את כל התיירים שמגיעים לכאן. מפני שהוא לא נהנה מקידום אינטנסיבי, מספר המבקרים קטן, אך בחירתה מתוגמלת בנופים מהאגדות ובכמה מסלולים נוסעים מאוד מעניינים. מרין שרבן, מנהל הפארק הלאומי קניון נהר ג'יו. Traseul căi ferate de videojului, din de videojului observăm amprenta umană, dar este o amprentă care s-a integrat în peisaj și care conferă o... למרות שבמסלול מסילת הרכבת שבקניון ג'יו ניתן להבחין בתביעת רגל אנושית, זו משולבת בנוף ומעניקה לו איחוד. זהו מסלול יפה מאוד עבור תיירים. ההזמנה המיוחדת שלנו היא לעבור בכמה מהמסלולים הנוסעיים ומסלולי הטיולים שיש לנו בתוך הפארק. אלה יקרבו אתכם לטבע ויפתחו את אהבתכם לטבע. שטחו של הפארק שלנו הוא כמעט 11,000 הקטרים. מרגע הקמתו, פעילות האדם הופסקה במידה רבה מאוד. תנועת האנשים במקומות היא קטנה, והנוף מחוספס ברובו. עם זאת, משבילים מסוימים, נוכל להגיע לנקודות מסוימות שמהן ניתן לצפות בנופים יפים מאוד. בשטחו של הפארק ישנם שלושה מסלולים נוסעיים. ממשיך לספר מרין שרבן. Se numesc defileul Jiului și comorile sale, traseul tematic poveștile pădurii și traseul tematic insula Incilor. Defileul Jiului și comorile sale este un traseu mai lung, dar relativ ușor de parcurs. הם נקראים קניון נהר ג'יו ואוצרותיו, סיפורי היער וספינקס המשוטטים. קניון נהר ג'יו ואוצרותיו הוא מסלול יחסית ארוך, אך שההליכה בו קלה ושממנו ניתן לראות נופים יפים מאוד. מגיעים עד לרכס ברייקולוי, שממנו נשקפת תצפית מרהיבה לעבר הרי פרנג. המסלול סיפורי היער מוקדש במיוחד לתלמידים, שעימם אנו משתפים פעולה. מוצגים תולדותיו של המקום וחלק מפעילויות הנהלת הפארק. המסלול ספינקס המשוטטים נכנס לשימוש לאחרונה, וסיעו הוא במונומנט טבעי זה. גם מסלול זה מאוד קל להליכה, ניתן לעבור בו בשלוש שעות. על כל המסלולים הללו תוכלו למצוא מידע נוסף באתר שלנו, defileuljiului.ro. ישנם תיאורים, והמסלולים נמצאים בפורמטים שניתן להוריד למכשירים הניידים. ניתן לעבור בהם בכל תקופה בשנה, ונדרש ציוד מינימלי, מפני שאנו נמצאים עדיין באזור הררי. כחלק מהחי, שבשטחו של הפארק, יש לנו נחש צפה וגם דוב. למרות שעד כה לא היו לנו תקריות, אנו ממליצים לתיירים להיזהר. ישנו מרכז מבקרים של הפארק הלאומי קניון נהר ג'יו, שנבנה יחסית לאחרונה. הוא נמצא בעיר בומבשט ג'יו. כדי להגיע אליו הוצב שילוט הכוונה, ובאתר הפארק מופיעה הכתובת, כך שכולם יוכלו למצוא אותו. מרין שרבן, מנהל הפארק הלאומי קניון נהר ג'יו. Este un centru de vizitare modern, dar plus specific local. Avem personal calificat care vă poate da informații despre ceea ce vă interesează sau despre ceea ce ați dorit să aflați despre Parcul Național de... זהו מרכז מבקרים מודרני, אך בעל ייחודיות מקומית. יש לנו צוות מוסמך שיוכל להציע לכם כל מידע על הפארק הלאומי, קניון נהר ג'יו, או על כל פעילות של ההנהלה. שעות הביקור הן בין 9 בבוקר ל-3 אחר הצהריים, בימים שני עד שישי. בכל זאת, בעונת הקיץ, במידה ותנועת התיירים היא גבוהה, נוכל להאריך את שעות הפעילות של המרכז ונוכל להשאיר אותו פתוח גם בסופי השבוע, כפי שכבר עשינו. מרכז המבקרים הוא שער כניסה לפארק הלאומי. כאן נוכל לראות דגם בקנה מידה גדול מאוד של הפארק, מה ואיך אפשר לעשות בו. במידת הצורך, נוכל לספק גם הדרכה לקבוצות תיירים. יש לנו כוח אדם מוסמך לכך. ההדרכה ניתנת בכמה שפות בינלאומיות, אנגלית, צרפתית, גרמנית ובשפות מדוברות, אפילו בהונגרית. שאלנו את מרין שרבן, מנהל הפארק הלאומי קניון נהר ג'יו, מה הייתה תגובתם של התיירים הזרים שהגיעו לכאן. Au fost încântat să vadă această simplitate oferită de peisaj. Chiar au fost bucuroși că, mai ales aproape de ei, există totuși locuri chiar foarte, foarte, foarte... הם שמחו לראות את הפשטות של הנוף. הם שמחו לראות שממש בקרבתם, באירופה, ישנם עדיין מקומות כאלה פראיים. למעשה, בוקר אחד ביקר אצלנו אדם שאמר לנו שהוא מאוסטרליה.
הוא סיפר לנו ששמע שיש כאן נחשי צפע שחיים ללא הפרעה ושהוא רוצה לראות אותם בסביבת המחיה שלהם. היה לנו מה להראות לו. בהזדמנות אחרת, קיבלנו כמה סטודנטיות מהולנד לקורס הכשרה, גם הן רצו לראות מיני צפעים. הצלחנו להראות להן מהרגע שבו ירדו מהרכב, והסברנו להן שכאן אינם מוטרדים על ידי האדם. הפארק הלאומי קניון ההרז'יו מוכר גם ברמה הבינלאומית כמקום שבו אפשר לעשות טרפטינג. בעונה שבה עוסקים בספורט הפנאי הזה, באים לכאן מפעילים מרחבי המדינה, מפני שהנהר מספק תנאים טובים מאוד לספורט הזה. מרין שרבן, מנהל הפארק הלאומי קניון ההר ג'יו. כדי לבוא לקראתם, החלטנו לסמן את תחילתם של מקטעי הרפטינג, לבנות ביתן ומקלטים קטנים למקרה של גשם, עבור מי שמגיע לנקודת הקמפינג באזור לייניץ'. בכוונתנו לשקם גם את מרכז המבקרים, בדגש על התחום האינטראקטיבי, כך שאתרים יוכלו להרגיש את הטבע כבר משם. אנו רוצים ליצור גם מסלול נושאי שידגיש את החי בקניון נהר ג'יו. בנוסף, כבר יצרנו קשר עם חובבי הספורט הדו-גלגלי, ואנו רוצים ליצור שני מסלולי תיירות אופניים, אשר ידגישו את הפן ההיסטורי והתרבותי של הפארק הלאומי קניון נהר ג'יו, אך שיציעו פנאי אפילו למשפחות. אם לתיירות אופניים ורפטינג יש עונה, השבילים שבפארק הלאומי קניון נהר ג'יו פתוחים כל השנה. הטיול שלנו לא עוצר כאן. בפעם הבאה נבקר בפארק הלאומי סמניק גיא קרשולוי, שבו נמצאים 65,000 הקטרים של יערות אשור בתוליים ובני מאות שנים, שנכללו בשנת 2016 במורשת העולמית של אונסקו. ופה תמצאו גם דוגמה נדירה של סקויה, שהיקפו 5.7 מטרים וגילו המוערך הוא 200 שנים.